אנחנו ממשיכים ללוות את תושבי שכונות דרום תל אביב שמתמודדים עם אתגר המסתננים, ואנחנו רוצים לספר בדקות הקרובות על יוזמה יפה שמתרחשת בשכונת נווה שאנן. שיפוץ בית כנסת ישן שהיה סגור, הכל במטרה להפוך אותו למרכז קהילתי יהודי. תכף ננסה להבין מה זה אומר. נפתח, הקהילה פתחה בימים האלה בקמפיין לגיוס המונים, ואנחנו עם חיים גורן, תושב ופעיל בדרום תל אביב. חיים, שלום, לילה טוב לך. גם חבר מועצת עיריית תל אביב, נכון? עד לא מזמן. עד לא מזמן. טוב, ספר לנו על היוזמה שלכם, חיים. אז ככה, דיברנו הרבה, מדברים הרבה, אתה שומע מן הסתם בחדשות, על כל קמפיין הוצאת המסתננים, השוהים הבלתי חוקיים במדינת ישראל, שהמדינה בעצם מנסה להוציא אותם למדינה שלישית, ובעצם לפרק את הריכוז הזה של אוכלוסיית המסתננים מתוך שכונות דרום תל אביב. אבל יחד עם זאת חשוב לזכור שבתוך השכונות חיים גם אלפי תושבים ותיקים, ישראלים, קשישים הרבה פעמים, אמהות חד-הוריות, אנשים שאין להם לאן ללכת. אז בוא נדבר לרגע על שכונת נווה שאנן, כי המספרים שם, היחס הזה בין התושבים לבין אוכלוסיית המסתננים הוא מדהים. כמה תושבים יהודים, ישראלים, חיים בדרום תל אביב, בשכונת נווה שאנן? אז תראה, אני כשאני הגעתי לעירייה, בדקתי את הנתונים האלה. יש כ-1,000 קשישים בשכונת נווה שאנן, עוד מאות בודדות של משפחות, כולל הרבה מאוד נשים חד-הוריות שחיות בדיור ציבורי. יש שם הרבה דירות של דיור ציבורי, מסתבר. כן. ולעומת זאת יש כ-25,000 שוהים בלתי חוקיים. אתה אומר סדר גודל של 2,000-3,000 ישראלים, יהודים, אל מול 25,000 מסתננים בשכונה אחת. כן, כן. זה כמות בלתי נתפסת. ולאור הנתונים האלה לא, זה די ברור שבעצם הזהות היהודית והזהות הוותיקה של השכונה נמחקה כמעט לחלוטין. עכשיו, בשכונה הזאת היו מספירה שאני עשיתי בין 25-30 בתי כנסת. זהו, זו שכונה עם מורשת יהודית עם מאוד עתיקה. עם המון מורשת יהודית, עם קהילות ותיקות. כן. ורובם לצערנו הרב לא פעילים, לא קיימים חלקם. יש סיפורים לצערי הרב קצת מפורסמים, אחד שהפך לפאב אריתראי, אחד שסתם פלשו אליו בית כנסת נקומן, שהפך לפאב אריתראי. ויש פה בית כנסת שנעזב באמת לפני כמה שנים, הגיע הרב, רב אטינגר שמו, משכונות דרום תל אביב, קיבץ סביבו חבורה של עומדים, ובעצם במטרה להחיות את המקום הזה, זה כרוך בהמון מאמצים וגם המון משאבים כספיים, ולכן הם פתחו עכשיו את הפרויקט שנקרא מצילים את השכונה, כדי לגייס כסף לטובת העניין הזה, והמקום אמור להפוך להם גם מרכז קהילתי, חברתי, לטובת תושבי השכונה, מעבר לאותו ישיבה. מה זה אומר? כי אתם אומרים, לא רק בית כנסת, כלומר, יש כאן מבנה שצריך לשקם אותו והכל, אבל לא רק בית כנסת, מרכז קהילתי יהודי, איזה פעילות תארך שם? יפה, אז למשל מחר, אנחנו נקיים שם חלוקה, של מה שנקרא קמחא דפסחא, כלומר חבילות מזון, מצות, יין, לטובת משפחות, כמו שאמרת, קשישים ואנשים נזקקים מהשכונה. יש אישה שגרה ממש לא רחוק מהבית כנסת הזה, שהיא כל פעם באה אליי בדמעות, היא נמצאת בבניין יהודיה יחידה, ממשפחתה, בניין שכולו זרים, והיא אומרת לי, תפתחו את זה כמה שיותר, אני רוצה לראות את זה כמה שיותר פתוח, בשבתות, בחגים. עצם המקום הזה כעוגן יהודי שפתוח, שאפשר להגיע אליו, שאפשר לראות שם יהודים, משרה תחושת ביטחון, משרה תחושה שאולי משהו בזהות היהודית, בצוויון של המקורי, הוותיק של השכונה, יכול לחזור. וזה מאמץ מאוד גדול שאנחנו עושים היום, כי במקביל להוצאת המסתננים, לשקם את האוכלוסייה הוותיקה הקיימת. כן, וצריך כסף כדי לעשות את הדבר הזה. צריך לצערי הרבה כסף. ואנחנו יודעים שיש הרבה כסף שהולך כדי להשאיר פה את המסתננים, אנחנו רואים מה עושים ארגונים כאלה ואחרים בעניין הזה. פתחתם גיבבק, נכון? נכון. זה כמו הדסטארט. גיבבק זה החברתי של הדסטארט. שנקרא מצילים את השכונה, לטובת העניין הזה. אנחנו מנסים לגייס סכום של 220,000 שקל, זה לא סכום מדי גבוה, אבל בשביל להגיע אליו זה גם דורש מאמץ לא קטן, ובאמת אנחנו בסכום הזה נמשיך לקיים פעילות שוטפת של חבורת לומדים, של תפילות, של כמו שאמרתי, סיוע למשפחות נזקקות. להחזיר את הנשמה היהודית לנווה שאנן. להחזיר נשמה ועוגן יהודי לשכונה. אז הנה, נתנו במה לדבר הזה. חיים גורן, תבורכו על היוזמה הזאת. תודה רבה לך שבאת אלינו. לילה טוב. תודה.